יום השואה והגבורה. כשאני מסתכל עליהם, ואני מסתכל על לאן העם שלנו הגיע, אני בוחר ביום הזה להסתכל יותר על הגבורות. אז עם ישראל היה בשואות הרבה פעמים, בכל מיני, אחת מהן הכי גדולה הייתה אז באירופה, וגם אבי היה מעורב, משפחתי בכלל, אבל בחרתי להסתכל על הגבורות. הגבורות שמדינת ישראל הגיעה אליה, הן בלתי נתפסות בזמן קצר. הגענו לצבא מדהים, הגענו לנוער מדהים, הגענו לאנשים מדהימים, הגענו לפרסי נובל, הגענו לרפואה אדירה, הגענו לטייסים הכי טובים בעולם. למה לא הגענו? כי בחרנו לקחת את הגבורות. כך זה גם בחיים שלנו. אתגרים תמיד יהיו לנו. אתגרים תמיד יבואו. מכשולים תמיד יבואו. בין קטנים לבין גדולים, תמיד יונחו בדרכנו. השאלה היא מה אנחנו נסתכל על האסון שהם מביאים האתגרים האלה, או על הגבורות שאנחנו הולכים לייצר בעקבות האתגרים האלה. אז אני מזמין אתכם לבחור את הגבורות. קל ליפול באסונות, קשה לבוא עם גבורות, אבל זאת הייתה הבחירה שלנו מאז ומתמיד. העם שלנו תמיד בחר בגבורות, ולא משנה מה עשו לו, תמיד הוא קם. קחו את זה גם לפן האישי של החיים שלכם. קחו את זה לבריאות שלכם, קחו את זה להתפתחות האישית שלכם, קחו את זה למשפחות שלכם, קחו את זה ללימודים שלכם, קחו את זה לעסקים שלכם. קחו את הגבורות שלכם ותצליחו איתם. אסונות, שואות, יש. אבל הבחירות הן הדבר הכי חשוב. אני בוחר בגבורות בעבורי. אני מקווה שאתם גם בעבורכם.